אין מי שיאייש את התקנים הפנויים במערכת הרווחה, במערכת הבריאות, במערכת החינוך. ועדת חוקה, חוק ומשפט, זו בראשותו של חבר הכנסת רוטמן, זו שמקדמת את ההפיכה המשטרית. אתם יודעים במה הם עסוקים בימים אלו ממש, תוך כדי הפגרה, בקידום חוק שיאפשר מינוי של למעלה מ-1,000 רבנים מיותרים כרבני שכונות. זה מה שמעסיק אותם בפגרה. בשעה, וגם זה כבר הוזכר כאן, בשעה שמתמודדי הנפש נותרים לבדם בחשיכה, הלומי הקרבות ואלו שמעולם לא היו בשדה קרב, אבל כל יום בעבורם הוא קרב על החיים כמתמודדי נפש, משרד הבריאות שלנו עסוק בהוצאת צווי מניעה נגד הרופאים שמטריעים מפני השלכות ההפיכה המשטרית על מערכת הבריאות הציבורית שלנו. וזה הם מתעסקים. זו רק רשימה חלקית. לא תיקון מבקשת החבורה הזו אלא הרס. לא איזונים היא מחפשת למרות כל ההצהרות שלהם באולפנים, אלא שררה ללא גבולות. לא צדק חברתי, לא סגירת פערים ולא תיקון אמיתי של עוולות ומשגים מן העבר הם מבקשים, אלא כוח, כסף וכבוד לבעלי השררה ולסקטורים מסוימים בלבד. ומול החבורה הזו שלא עוצרת לרגע גם בתקופת הפגרה, אנחנו הערב הזה מצעירים כאן ובכל רחבי הארץ, בחדות ובנחישות, גם אנחנו לא יוצאים לפגרה, לא היום, לא בתקופת החגים ולא בכלל. עוד תמשיכו להרים את ידכם על הדמוקרטיה הישראלית, על העתיד שלנו ושל הילדים והנכדים שלנו. תמצאו אותנו ברחובות ובכיכרות ומול הבתים שלכם, וכך גם תמצאו אותנו עוד כמה שבועות במליאת הכנסת, נחושים, מאוחדים, חדים וברורים. בערב הזה, ימים אחדים לפני תחילתו של חודש אלול, החודש של חשבון הנפש, יש לנו עוד קריאה אחת. קריאה שלא קל להשמיע לאור מה שקרה כאן בששת החודשים האחרונים. גם הערב הזה אנחנו קוראים לאותם שרים וחברי כנסת מן הליכוד, שנשאר בהם שמץ של ממלכתיות, שיש בהם עוד קצת נאמנות לערכי מגילת העצמאות, אנחנו קוראים לכם להבין את גודל השעה, לחזור בתשובה, לעשות חשבון נפש, לגלות לעזאזל אומץ לב ציבורי ואחריות כלפי מדינת ישראל. לכם על חצי השנה האחרונה, אם אתם תסכים